שלוש, ואחת, שתיים, שלוש, ואלכסון, לדחוף בית חזה, אלכסון, צלעות, אלכסון, צלעות, אלכסון, צלעות, אופס, אלכסון, צלעות, אחת, שתיים, שלוש, בית חזה, טה, קשת, אלכסון, קשת, יד אחת דוחפת, יד אחת מושכת. ואוזן לכתף ולא פנים, כן? זה אוזן מקבילה לכתף, אבל לא נדבקת אליה, אלא אנחנו מאפשרות. אבל מוציאה את הבית חזה למעשה רק בסוף. רק בסוף אני מוציאה את הבית חזה, וזה תמיד נשאר.